סבא, ספר לנו איך הכרת את סבתא חנה. אני הכרתי את סבתא חנה איפה שהיא עבדה, המכבסת, קראו לה מכבסת קישון. אני באתי לשם כדי להכין ולהרכיב מכונות על זמן שהם היו צריכים לעבוד. אני דחפתי בה, ואחרי כמה פעמים שראיתי אותה, ביקשתי ממנה אם היא מוכנה לצאת איתי ליום שבת בקולנוע. היא סירבה. אני לא ביטלתי, שבוע לאחר כך עוד פעם פניתי עליה וביקשתי ממנה אם היא מוכנה לצאת איתי לקולנוע ביום שבת. היא אמרה לי תודה רבה, אני עסוקה בשבת הזה, אין לי זמן. אני לא ביטלתי. פעם השלישית, שבוע אחרי זה, עוד פעם פניתי אליה, מאוד מאוד רציתי לצאת איתה לבילוי, ואז היא הסכימה. היא אמרה שאנחנו ניפגש בחיפה, ואני קניתי כרטיסים והלכנו לקולנוע. אחרי חודשיים, אחרי שאנחנו יצאנו, אני שאלתי אותה אם היא מוכנה להתארס איתי. היא אמרה כן, היא מוכנה להתארס איתי. ביקשתי את הרשות של אמא שלה וגם היא הסכימה. ואחרי 10 חודשים שאנחנו יצאנו פעם ראשונה, אנחנו הכרזנו על חתונה, התחתנו ומאז אנחנו ביחד. יש לנו 2 ילדים גדולים, 5 נכדים, ואנחנו מאוד מאוד מרוצים, ואנחנו אף פעם אנחנו לא שכחים את הימים האלה.